פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תצא. הפרשה שיש בה את ריבוי המצוות הגדול ביותר בתורה. הזכרנו בשבוע שעבר את מחלוקת חז"ל האם דורשים סמוכים בתורה או לא. אומרת הגמרא, גם למאן דאמר שלא דורשים סמוכים בתורה, אבל כולי עלמא, כולם מודים שבחומש דברים דורשים סמוכים. היות ומשה רבינו אמר את זה כסדר, החל מראש חודש שבט ועד זין באדר, היות והוא אמר את זה כסדרן, אז כנראה שיש קשר בין פרשה אחת לחברתה. פרשת כי תצא פותחת בנושא של אשת יפת תואר, ומיד לאחר מכן עוסקת התורה בבן סורר ומורה, והנושא השלישי עוסקת התורה באדם שהומת במוות שנקרא סקילה, שהוא החמור ביותר, יותר מכל המיתות של בית הדין. אומרת התורה, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת ותלית אותו על עץ. לא תלי נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי קללת אלוקים תלוי, ולא תטמא את אדמתך אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה. יש כאן בפתיחת הפרשה שלושה נושאים. האחד זה אשת יפת תואר, השני זה בן סורר ומורה, והשלישי, כאשר אדם הומת בסקילה, תולים אותו על העץ ומיד מורידים אותו. אם דורשים סמוכים, אז כל אחד מבין ששלושת הפרשיות האלה הם נושאים שמחוברים אחד לשני. ולכן אומרת התורה, למה נסמכה פרשת אשת יפת תואר לבן סורר ומורה? לומר לך שאדם שלוקח אשת יפת תואר, סופו שיהיה לו בן סורר ומורה. כך אומרת הגמרא, לכן נסמכה פרשת אשת יפת תואר לבן סורר ומורה. אז למה נסמכה פרשת אדם שהומת בסקילה תולים אותו על עץ? משום שאם אדם בן סורר ומורה, סופו שיחלל שבת, ואם הוא יחלל שבת אז ימיתו אותו בסקילה. אם ימיתו אותו בסקילה, אומרת התורה, אז לכן תולים אותו על העץ ומורידים אותו. אם אתה מחפש סמיכות בפרשה אחת לשנייה, אז יש לך כאן שלוש פרשיות, אחת סמוכה לחברתה, כאשר כל אחת מהן במקבץ הזה קשור לנושא אחד לשני. אדם שלוקח אשת יפת תואר, הסוף שיהיה לו בן סורר ומורה. לא יכול להיות שאישה שמתגיירת בכפייה, לא מתוך רצון, תחנך את הילדים שלה על ברכי התורה. אז ודאי שהבן הזה יהיה בן סורר ומורה, ואם הבן סורר ומורה, בסוף יהרגו אותו. יהרגו אותו, כי אם לא יהרגו אותו כשהוא קטן, אז יהרגו אותו כשהוא גדול, לאחר שהוא ילסתם את הבריות ויחלל שבת, ואומרת התורה, אז יהרגו אותו בסקילה, אם יהרגו אותו בסקילה. אז לכן, אדם שמת בסקילה, תולים אותו על העץ. עד כאן הדברים פשוטים וברורים. מיד לאחר מכן באה התורה ומצווה אותנו על מצוות השבת אבדה. שלושה פסוקים שהתורה מתעסקת בנושא השבת אבדה, הגם שהתורה כבר כותבת פרשת השבת אבדה בפרשת משפטים, אבל התורה חוזרת כאן על פרטים שלא נאמרו שם בפרשת משפטים. אומרת התורה, לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים, והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו, ואספתו אל תוך ביתך. והיה עמך עד ראש אחיך אותו, והשב אותו לו. וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר טובת ממנו מצאתה. לא תוכל להתעלם. המצווה הבאה שייכת גם היא למקבץ הזה, כמו שאתה צריך לעזור לחבר שלך אם הוא איבד שור עושה, להחזיר אותו בחזרה לחבר, גם אם תראה את חמור אחיך, את שורו נופלים בדרך, אומרת התורה, אתה לא יכול להתעלם מזה, אלא הקם תקים עמו. אם אתה רואה שהחמור שלו קרס, אתה צריך לעזור לו לפרוק מן החמור, ואם הוא צריך לטעון אותו, אז הקם תקים עמו. אלה הדברים שכתובים כאן בפרשה. אם אנחנו דורשים סמוכים, אז כל אחד שואל, למה נסמכה פרשת השבת אבדה לעניין שלא תלי נבלתו על העץ? זה המצווה הקודמת. אם זו המצווה הקודמת, מה הקשר להשבת אבדה? אומר בעל הטורים, היות והתורה מדברת
על עניין שאדם שנהרג בסקילה תולים אותו על העץ ואחרי זה קוברים אותו, אומר בעל הטורים וסמיך לי את המניין של עניין של השבת אבדה, אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, פעמים שאתה מתעלה מאבדה. מי זה המתעלה מאבדה? אומרת הגמרא, כגון כהן בבית הקברות, כהן שרואה אבדה בבית הקברות, אסור לו להיכנס לבית הקברות להוציא משם את האבדה, אסור לו להתעמק כדי להוציא אבדה. זה פירוש הדבר, פעמים שאתה מתעלם, אתה רואה אבדה, אתה רואה את החמור של החבר שלך, אבל אתה לא יכול ללכת לקחת את החמור, כיוון שהחמור נמצא בבית הקברות. פעמים שאתה מתעלם, מתי אתה מתעלם? עם האבדה בבית הקברות, וכהן לא יכול להיכנס לבית הקברות. אם ככה, למה נשמחה העניין של השבת אבדה לעניין של אדם שנפטר ותולים אותו על עץ? לומר לך שאף על פי שאדם נטמן בבית קברות, אם האבדה נמצאת שם, כהן לא יכול להיכנס. זה הביאור שאומר בעל הטורים במקום. אם יש שליח, שיקח שליח. מדובר שאין שליח. דבר נוסף, אומר האבן עזרא, הפרשה הזאת נסמכה לתחילת הפרשה, לפרשת כי תצא. אומר האבן עזרא, כי תצא למלחמה על אויביך, שלא תחשוב שהיות ואתה במלחמה, אתה פטור מלטפל בהשבת אבדה. אתה יוצא למלחמה, בדרך אתה מוצא השבת אבדה, לא תוכל להתעלם, אתה חייב להתפל בזה. מצוות השבת אבדה איננה נפטרת בזה שאתה יוצא למלחמה. אלה שני הביאורים שרבותינו מלמדים את החיבור, את הסמיכות של השבת אבדה לשלושת הפרשיות הקודמות. אנחנו בעזרת השם בלי נדר, אולי נראה בהמשך ביור נוסף שיסגור לנו את כל הפינות גם יחד. למי ששם לב, המצווה הזאת של השבת אבדה נאמרה כבר בפרשת משפטים. שם התורה כותבת, כי תפגע את שור אויביך או את חמורו תועה, השב תשיבם לו. לגבי פריקה וטעינה, כותבת התורה, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו. וחלדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. כאן בפרשה שלנו, בהשבת אבדה, חוזרת התורה 5 פעמים על המילה אחיך. אומרת התורה, שור אחיך, השב תשיבם לאחיך, ואם לא קרוב אחיך, אדרוש אחיך, וכן תעשה לכל אבדת אחיך. כשהוא מגיע לפריקה וטעינה, שוב חוזרת התורה, לא תראה את חמור אחיך או את שורו נופלים בדרך. אז כמובן שהרמב"ן כבר מיד שואל, למה בפרשת משפטים נאמר חמור שונאך, וכאשר מדובר באבדה כי תפגר את שור אויביך, ואילו כאן מופיע 5 פעמים המילה אחיך. אז מי שירצה יעיין כאן ברמב"ן בהרחבה גדולה. רבינו בחיי, כשהוא מדבר על מצוות השבת אבדה, כותב רבינו בחיי כי המצווה הזאת היא מצווה שהיא מדרכי החסד והרחמים. ללמד שכולנו עם אחד, שיש לנו אב אחד ושרצה בתועלת חברו ושירצה כל אחד לעזור לחברו ושיחמול על ממונו, בין תהיה האבדה בעל חי ובין שתהיה האבדה לא בעל חי. וזהו שנאמר, וכן תעשה לחמורו שהוא בעל חי ובהמה טמאה, וכן תעשה לשמלתו אף על פי שאינו בעל חי, וכן תעשה לכל אבדת אחיך. כותב רבנו בחיי, התורה חוזרת ואומרת, כיוון שהמצווה הזאת עוזרת לאחוות אחים, ולכן התורה חוזרת פעם אחר פעם על העניין הזה של אחוות אחים. החינוך במצוות תו קוף למד ח', כותב החינוך, שורש מצווה זו ידוע, כי יש בזה תועלת הכל ויישוב המדינה, שהשכיחה בכל מצויה. כותב החינוך, בני אדם שוכחים דברים, משאיר את המפתחות, משאיר את הארנק, משאיר את הטלפון, גם בהמתם וחייתם בורחים תמיד, הבהמות לא מושמעות, הן יוצאות מהדיר, יוצאות מהרפת ויוצאות לטייל. והנה עם המצווה הזאת, שבעמנו יהיו נשמרות הבהמות והכלים בכל מקום, שיהיו בארצנו הקדושה כאילו הם ביד הבעלים, וכל פקודי השם ישרים מסמכי לב. דברי החינוך במצווה תף קוף למד ח'. רבינו בחיי מדבר על עניין השבת אבדה ברמז לעניין של תחיית המתים. ומי שירצה יעיין ברבינו בחיי, הוא כותב שכל פרשת השבת אבדה יש בה רמז לעניין תחיית המתים.
שהקדוש ברוך הוא מחזיר אבידה לבעליו באחרית הימים, שישוב כל אחד לגורלו הראשון, ואז יהיה מחזיר אבידה לבעליו. כותב רבינו בחיי, וכולנו יודעים שמצווה זו איננה נמצאת אלא בעם ישראל ולא בגוי, וזהו שרמזו חז"ל לכל אבידת אחיך, אחיך ולא גוי, לפי שלגוי אין חלק בהשם אלא באלוהי נכר, ואבידתו היא אבידה שאיננה נמצאת בארץ החיים ולא תחזור לבעליה לעולם. כותב ספר החינוך, הפרשה הזאת רומזת שכל עניין התחיית המתים נמצאת רק אצל אחיך, רק אצל עם ישראל. אצל אומות העולם אין מושג של תחיית המתים. כך כותב רבינו בחיי ברמז שמופיע בעניין של פרשת השבת אבידה. אני רוצה קצת להיכנס קודם כל לפן ההלכתי של השבת אבידה, לפני שאני אגיע לצד הרעיוני שבדבר. צריך לדעת שרבותינו הפוסקים הרחיבו את עניין השבת אבידה לא רק לנושא שבן אדם נאבד לו שור או חמור, או נאבד לו שה ושמלה. מה קורה לבן אדם שהוא חוזר הביתה ומוצא שהשכן שלו מהקומה השנייה השאיר אורות ברכב? החמור לא נאבד, הרכב נמצא, הכל בסדר גמור. הוא חוזר ב-11 בלילה והוא רואה שהשכן השאיר אורות. אם זה נשאר כל הלילה, בבוקר אין מצבר. בבוקר אין מצבר, ויכול להיות שאו שהמצבר הולך או שאתה צריך להביא קבלים להניע מחדש. אבל יש סיכוי שהמצבר גם ילך. מדין השבת אבידה אתה חייב ללכת לצלצל אצל השכן, להגיד לו השארת את האורות דלוקים. אדם שעושה את זה מקיים מצוות השבת אבידה. אותו דבר אם אתה רואה את הברז של השכן שלך דולף. אתה רואה בחצר הברז השיבר הראשי של השכן ליד השעון כל הזמן מטפטף. אתה צריך להגיד לשכן, תדע לך, הברז שלך דולף מים. אתה אומר לו את זה, אתה מקיים מצוות השבת אבידה, אף על פי שהוא לא הביד לא שור ולא חמור ולא שמלה. כל עיבוד ממון של בן אדם, שאתה משיב לו את ממונו, נקרא השבת אבידה. אותו דבר, אם אתה רואה מכמונת מהירות, אתה מסמן עם אורות לאלה שבאים מולך, אתה מקיים מצוות השבת אבידה. א' כל, הם מעיטים כולם, אם מעיטים אז כבר יש הצלת נפשות. וחוץ מזה, אם יתפס על ידי מכמורת מהירות, הוא מאבד את ממונו. אתה מקיים בזה מצוות השבת אבידה, וגם הם שומר על החיים שלהם, שיפסיקו לנסוע מהר, הם רואים, הם פחדים שיש משטרה, אז הם עוצרים. כל המצוות האלה, שאני מביא לכם רק דוגמאות, כל זה נועד כדי להסביר שמצוות השבת אבידה היא לא בנקודה אחת שקשורה רק למישהו שאיבד חמור או שור, לא. כל דבר שאתה מציל ממון של הזולת, נמצא בתוך זה השבת אבידה. ראית השכן עזב את הבית ואתה רואה שיר שלושה מזגנים דולקים, אתה מצלצל, לאמר יעקב, מישהו נמצא בבית, אומר לי, שרתם את המזגנים. אומר לך, אדוני, תוריד את הפקק הראשי, הוא נסע לארבע שעות לחתונה, שלחו לכבות את המזגנים, הוא חסך לו 50 שקל, זה נקרא השבת אבידה. ארבע שעות לא הולך המקרר. טוב, יכול רק שתדלק האזעקה, זה יכול להיות. אבל בכל אופן, כל המושג הזה, שאתה לוקח דבר ואתה מציל את ממון הזולת, נקרא בזה השבת אבידה. הרמב״ם, דרך אגב, המהר"ם מרוטנבורג, כותב המהר"ם מרוטנבורג, אדם שיודע שאחד שכח הלוואה שהוא נתן למישהו, הוא נתן למישהו הלוואה והוא שכח מההלוואה, הוא הולך מוזהר להדגיל לבן אדם, שכחת, הלווית למישהו כך וכך כסף, אם אתה אומר לו את זה, זה השבת אבידה, אף על פי שלא נאבד שום דבר, הוא שכח ללוות, לקבל בחזרה את ההלוואה שלו. אדם שעושה את זה, כותב המהר"ם, משיים מצווה של השבת אבידה. הרמב״ם, בפירוש המשניות במסכת נדרים, כותב הרמב״ם, חיוב הרופא מן התורה לרפות חולי ישראל. רופא מחויב מן התורה, ורפו ירפא זה רשות. עכשיו אנחנו מדברים על חובה. כותב הרמב״ם, חיוב הרופא מן התורה לרפות חולי ישראל נכלל בפסוק של והשבות עלו. השבות עלו, כותב הרמב״ם, זה לא רק על רכושו, גם על גופו. שהוא רואה אותו מסוכן ויכול להצילו בגופו ובממונו ובחוכמתו, אומר הרמב״ם, מקיים בזה מצוות השבת אבידה. מה קורה לבן אדם שרואה שהרכוש של הזולת עומד לאבד על ידי גל של מים? אדם גר באיזשהו מקום והוא רואה שנחשול מים עומד להגיע ועמוד לקחת איתו איזשהו רכוש של הזולת, רכוש של השכן שלו, יש לו בחצר מתקן של מנגל, והוא רואה שבא גל והולך הגל הזה לשטוף את המתקן, והוא לוקח את המתקן הזה ומכניס אותו פנימה
לתוך הבית, הוא קיים בזה מצווה של השבת אבדה. השבת אבדה זה לאו דווקא בחמור טועה או בשור שנעלם. כל הצלת ממון הזולת נקרא השבת אבדה. המקור של הדברים מדברי גמרא במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, הרואה לחברו שהוא טובע בנהר, או חיה גוררתו, או לשתים באים עליו, הוא חייב להצילו שנאמר, והשבות עלו. כותב רש"י, קרא יתרה הוא למדרש, חשב את גופו לעצמו. בגמרא במסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, אדם שטועה בדרך, טועה בדרך, הוא נוסע בכביש לא נכון, ואתה אומר לו, אדוני, אתה טועה בדרך, אתה צריך לעלות לכביש 441, אתה שולח אותו לשם, ואתה מחזיר אותו על המסלול שהוא צריך לחזור, אומרת הגמרא, זה נקרא השבת אבדה. אדם, אומרת הגמרא, שרואה את חברו טועה בקרמים, הוא נכנס לתוך קרמים ולא מוצא את הדרך לצאת מן הקרמים, מפסיק ועולה, מפסיק ויורד. אומרת הגמרא, מותר לו לחתוך זמורות כדי להוציא את החבר שלו מתוך הקרמים, כדי שלא יהיה טועה בדרך. לא רק השור טועה, גם האדם טועה בדרך. אתה מחזיר אותו אל הדרך, קיימת מצוות השבת אבדה. על זה שחתכת את הזמורות, אם צריך לשלם או לא צריך לשלם, זה כבר שאלה הלכתית, ששם הגמרא בבא קמא דנה, מה הייתה התקנה של יהושע. כל מה שנוגע אלינו, אנחנו רק מביאים דוגמאות שזה לאו דווקא בשורו. גם אדם שטועה בכרם, גם הוא נכנס בתוך סל העניין הזה של השבת אבדה. כל מה? אז עושה צדקה זה לא השבת אבדה. מחיה אותו, אז יש מצוות, נתינה צדקה, נתון תיתן. זה לא השבת אבדה. אתה נותן לו צדקה, יש מצווה לתת צדקה, זה לא שייך להשבת אבדה. הוא לא מה? ולכן מה? אבל זה לא בגדר, כאן התורה כותבת נתון תיתן, יש מצווה צדקה, זה לא קשור להשבת אבדה. כל הצלת ממון זולת נקרא השבת אבדה, ולא רק ממונו, אלא גם גופו. חוץ מזה, מצווה צדקה, אתה יכול להגיד שחוץ מנתון תיתן, יש בזה גם משהו מעניין השבת אבדה. אני רוצה להתקדם לנושא אחד, ומהם להגיע קצת להבין דבר נפלא שמופיע בעומק ענייני השבת אבדה. הגמרא אומרת שאסור להשיב אבדה לנוכרי. התורה חוזרת 5 פעמים על המילה אחיך, לומר לך שאסור להחזיר אבדה לנוכרי. לא רק שאסור להחזיר אבדה לגוי, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף עין וו עמוד ב', אמר רבי יהודה אמר רב, המשיא את ביתו לזקן והמשיא אישה לבנו קטן והמחזיר אבדה לנוכרי, עליו הכתוב אומר, למען שפות הרבה את הצמאה, לא יובה השם סלוח לו. אדם שמחזיר אבדה לגוי, הוא יודע שזה של גוי, הוא מצא ארנק, כתוב שם, אני יודע מי, אבו עלה השם שלו, ובאש שם 10,000 דולר, אסור להחזיר לו את האבדה. אסור להחזיר לו. אומרת התורה, לא יובה השם סלוח לו. זה מה שנקרא, למען שפות הרבה את עצמאה. אומר שם רש"י, שפות הרבה את עצמאה, עם ישראל נקראים צמאים, אומות העולם נקראים רבויים, כיוון שדי להם בשבע מצוות בני נוח. ואם אתה נותן, אתה לוקח שפות הרבה את עצמאה, אתה לוקח דבר שהקדוש ברוך אומר לא להחזיר, ואתה מחזיר אותו. כותב רש"י, אם אתה רוצה להתראות כיפה נפש, אומר רש"י, אתה עובר על מצוות הקדוש ברוך הוא. כותב רש"י, שמראה בעצמו שהשבת אבדה אינה חשובה לו מצוות בורו, שאף לנוכרי עושה כן, ולא נצטווה עליו. אם אתה בטוח שזה של גוי, אסור לך להחזיר אבדה. זה לא דמה בנתינה, זה רבי שמעון בן שטח. בסדר, אנחנו תכף נגיע לרבי שמעון בן שטח. קודם כל נאמר את ההלכה. אחרי ההלכה נשאל את השאלות. מה? מה זה השבת גניבה? מי גנב ממי? זה השבת אבדה, זה אותו דבר. אותו דבר. כותב הרמב״ם הלכות גניבה ואבדה, פרק י"א הלכה ב', אבדת עובד עקום מותרת. אדם שמצא אבדה של גוי מותר, שנאמר אבדת אחיך והמחזירה, אומר הרמב״ם, הרי זה עובר עבירה, מפני שהוא מחזיק יד רשעי עולם. וכאן מוסיף הרמב״ם, וכאן תהיה התשובה לשאלה שלך,
ואם יחזירה כדי לקדש שם שמיים, אומר הרמב״ם, אם הוא יחזיר את זה מתוך מטרה שיתקדש שם שמיים, כדי שיפארו את ישראל וידעו שהם בעלי אמונה, אומר הרמב״ם, הרי זה משובח. אם אתה מחזיר את זה כדי לקדש שם שמיים, קידוש שם שמיים, אומר הרמב״ם, זה הדבר החשוב ביותר, והרי זה משובח. עד כאן דברי הרמב״ם. הזכירו פה מקודם את המקרה, ואני רוצה לומר את המקרה הזה, כי אני רוצה לקחת ממנו משהו. רבי שמעון בן שטח, החליטו התלמידים שלו לעשות מעשה, והחליטו לקנות לו רכב חדש. לא היה להם קשב לרכב חדש מהניילונים, אז קנו לו רכב משומש יד שלישית, משמעאלי. הרכב היה חמור. קנו לו חמור, והחמור הזה היה עובד הרבה עם בוץ, ואחרי שקנו אותו ושילמו לחמור לבית הישמעאלי, שילמו לו 5,000 שקל, לקחו אותו לעשות לו פוליש וקס. ניקו את החמור. ניקו את החמור, התברר שעל העוקף יש אבן. אז חשבו שזה רק מחזיר אור. הלכו לשמי, שאלו אותו, מה זה האבן הזאת? אומר, זאת אבן יקרה. באו לרבי שמעון משטח, אמרו, רבנו התעשרת, נהיית עשיר. אמר להם רבי שמעון משטח, כלום אתם חושבים שרבי שמעון משטח חפץ להעשיר? לכו תחזירו את האבדה לגוי. אמרו לו, לימדתנו רבנו, גזל לקום אסור, אבל טעות תקום מותרת. אתה לימדת אותנו, שאם הגוי טעה, אתה לא צריך להחזיר לו. כאן יש טעות הגוי, הגוי טעה, מחר חמור, הוא לא ידע שיש שם אבן. הטעות הגוי מותרת. אמר להם רבי שמעון משטח, במקום אחד כתוב רבי שמעון משטח איננו ברברי, במקום אחר כתוב רבי שמעון משטח אינו חפץ להעשיר. לכו תחזירו אבדה לגוי. רבי שמעון משטח חפץ לקדש שם שמיים. הלכו והחזירו את האבדה לגוי, והגוי אמר ברוך אלוקי שמעון בן שטח. סיפור אחד. סיפור שני מופיע בירושלמי במסכת בבא מציע. אומר הירושלמי, מעשה ברבי שמואל בן סוסרטי. אומרת הגמרא, עלה לרומי, הגיע לרומא, ונעבדו למלכה תכשיטיה. הוציאה כרוז במדינה, מי שימצא את התכשיטים ויחזיר בתוך 30 יום, יקבל פרס, 10 מיליון יורו, יקבל על הקופסה של המלכה. ואם לא, לאחר 30 יום, ימצאו את התכשיטים, יתיזו את ראשו. רבי שמואל בסוסרטי מצא, יחזיק את זה בבית. כל יום עובר הכרוז, אומר, עוד 28 יום, 10 מיליון יורו, עוד 17 יום 10 מיליון יורו, ככה עובר, הוא מסתכל, עוד יום מגיע, היום האחרון ל-10 מיליון יורו. ממחר עושים בדיקה, מי שימצא אצלו מתיזים לו את הראש. חיכה עוד יומיים שלושה, מחכה יומיים שלושה, לאחר מכן הוא בא, ומחזיר את האבדה לקיסר, מחזיר אותה למלכה. שואלת אותו המלכה, תגיד, היית פה בחודש האחרון? אומר, כן. יש לך מכשיר שמיעה? אומר, לא. את הקרוז שמעת? שמעתי את הקרוז. אתה יודע שהצעתי 10 מיליון יורו? שמעתי. שמעת שאחרי 30 יום אני מורידה את הראש? שמעתי. אז למה לא החזרת את האבדה? אומר לה רבי שמואל בן סוסרטי, למה לא החזרתי? שלא תגידי שבשביל הכסף שלך אני עושה את זה. לא צריך את הכסף. לא צריך את הכסף, יכלת להחזיר את זה בחודש הראשון. ולמה החזרת אחרי זה? לומר לך שאני לא פוחד ממך. אני לא פוחד ממורה בשר ודם. החזרתי את האבדה בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה להחזיר האבדה. ואני מחזיר את זה לא בגלל שאני מפחד ממך, אלא בגלל שאני מפחד ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אמרה המלכה, ברוך אלוקי היהודים. המלכה אמרה, ברוך אלוקי היהודים. אני לא כל כך מבין את הירושלמי הזה. היה אפשר לו לעשות אותו דבר, להחזיר את זה בתוך ה-30 יום, ולהגיד, אני לא רוצה את הכסף. מה היה עושה רב שמואל בסוסרטי אם המלכה הייתה אומרת, ברוך אלוקי היהודים וברוך דיין האמת. היא יכלה להמשיך את הפעולה, היא יכלה להגיד שתי ברכות ובחד המחת. מאיפה אתה יודע שהיא לא תעשה את זה? בכל אופן, כך עשה רב שמואל בן סוסרטי, אינני יודע מה מונח מאחורי המעשה. כך כתוב. אני מביא את שני המעשים האלה, ואני רוצה ללכת קצת יותר עמוק. ואל תבהלו שהשיעור הזה מתנהל בסיפורים, משום שאני רוצה להוציא מהם משהו. ישנה גמרא במסכת תענית, בדף חפי. מספרת הגמרא שרבי חנינה בן דוסה השאיר לו בן אדם ליד הדלת שלו תרנגולת. השאיר תרנגולת עם סל, הוא יוצא בבוקר, מוצא בתוך הסל תרנגולת. אומר לאשתו, מישהו השאיר השבת אבדה.
שחרר את התרנגולת בחצר, נעל את החצר, ברוך השם, למחרת בבוקר קם, יש כבר ביצה בשוטוי במוצלחס. יש כבר ביצה. נו, אחרי שבוע יש כבר אפרוחים, אפרוח. עוד שבוע, ברוך השם, עוד אפרוחים. וככה, ברוך השם, לאט לאט, חדמחת, עוד אפרוח, עוד אפרוח. ברוך השם, שנה, שנתיים, יש לו כבר שם 230 תרנגולות, וכל יום מותים לו ביצים, כל יום יש אפרוחים, וברוך השם, מגדלים אותם. ברוך השם, נהיה לו שם שלושה, לא יודע כמה, 1,000-2,000 תרנגולים, כבר אין מקום בחצר. הוא בא לאחד שמתעסק בבעלי חיים, אומר, תעשה טובה, אתה יכול לעשות לי טרייד אין. קח את התרנגולים, תן לי איזים. אמר, בבקשה, על כל ה-3,000 תרנגולים, אני אקח בבקשה 5 איזים, זה פחות או יותר המשקל. אמר, בסדר, תביא 5 איזים. אומרת, מה, לקח 5 איזים, גידל אותם, עד שהגיע אותו בן אדם, בא לרב חנינא בן דוסא, אמר, שמע, הייתי פה לפני 3 שנים, השארתי פה תרנגולת, אולי אתה יודע איפה היא? אומר, כן, יש לך חצר, לך בבקשה, יש שם 12 איזים, זה שלך. גדלו, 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 עשו פירות, ברוך השם, זה שלך. על פי הלכה הוא לא צריך לעשות את זה. אין ספק, הוא לא צריך לעשות את זה. צריך לקחת את התרנגולת, למכור אותה, לקחת את הכסף, לשים אותו בצד. יבוא בן אדם, יגיד, סליחה, השארתי פה שנה שעברה תרנגולת. איפה היא? הוא אומר, כן, מכרתי אותה, קיבלתי עליה 12.5 שקל, בבקשה, קח אותה. וזה מחיר טוב, כי אצל רמי לוי, כשזה שחוט, זה עולה 10 שקל. קיבלת 12 שקל, תגיד תודה רבה. בראבו, ברוך השם, הכל בסדר גמור. הולך חתן הרב חנינא בן דוסא, שכל העולם ניזון בזכות חנינא בני, שדי לו בכף חרובים ערב שבת לערב שבת, ומטפל בתרנגולים ובעיזים. על מה ולמה? איפה הביטול תורה? הידור במצווה, אין ספק. לקחת ולעשות פירות ופרי פירות, יבוא הבן אדם אחרי 3 שנים, הוא לא חשב, חשב קבל מקסימום 15 שקל. פתאום מקבל 15 עיזים, הוא המיליונר של השכונה. מה אתה עושה? רב חנינא בן דוסא, מעשה אצילי של הידור במצוות השבת אבדה. מעשה דומה מופיע במדרש, דברים רבה פרשה ג'. מעשה ברבי פנחס בן יאיר, היה דר בעיר אחת בדרום, ובאו לפניו שני עניים להתפרנס, והיו בידם שני שאים שעורים. בקיצור, השאירו את זה אצלו, הוא אומר, מה נעשה עם השעורים האלה? זה שעורים שמיועדים לזריעה, עוד מעט פג תוקף שלהם. מה עושים? הלך רבי פנחס בן יאיר, זרע אותם בכל שנה והיה קוצר ומכניסם לגורן. לאחר 7 שנים באו עניים ואמרו, איפה השעורים שהשארנו פה? אמר להם, לכו בבקשה, תביאו סמי טריילר, תעמיסו את כל השעורים שגדל במשך 7 שנים. רבי פנחס בן יאיר, חתנו או חותנו של רבי שמעון בר יחאי, הוא לעצמו לומד לו פוסק פומה מגרסי, אבל הוא מטפל בשעורים שהשאירו אצלו אנשים. מה מונח כאן? כדי להבין מה מונח כאן, הייתי רוצה להיכנס לעוד שאלה אחת, ומנה בעזרת השם להתחיל לסדר את הדברים. יש גמרא במסכת פסחים, בדף קי"ג, אומרת הגמרא, שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום. שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז למזיקים שלא יזיקו אותם. מי הם? רווק הדר בעיר ואינו חוטא, רווק שאתגר בעיר וסוגר את העיניים שלו ולא חוטא, אני המחזיר אבדה לבעליה, ועשיר המעשר פירותיו בצנעה. אני קיבל טלפון ממנהל הבנק, אומר לו, אדוני, אם אתה לא מכניס היום 2,000 שקל, מחר החשבון שלך מוגבל. העני הזה עולה, הוא אומר, ריבונו של עולם, מאין יבוא עזרי? תעזור לי, ריבונו של עולם, אין לי מאיפה להביא 2,000 שקל, אין לי, אני לא רוצה להיות מוגבל. הולך 4 צעדים, מוצא ארנק, ברוך השם, בתוכו מסודרים, 5,000 דולר. הולך פה לצ'יינג', פורט אותם, יש לו חי, 18 אלף שקל, ברוך השם, קצת פחות. הוא הולך, למרות שהוא יודע שהוא מוגבל בבנק, פותח את הארנק, כותב בפנים, מוישה ברקוביץ', רחוב חבקוק 7. רישיון, תעודת זהות, הכל נמצא בתוך הארנק. יש לו חי, ברוך השם, הכל בוכו. הוא יצא פה מבית הכנסת הגדול, התפלל מנחה, אמר, מאין יבוא עזרי? רק הגיע לרבי טרפון, הגיע עזרה. על המקום, ארנק 5,000 דולר. הצ'יינג' מרחק 4 פסיעות, מיד להוציא, להכניס בבנק. חס וחלילה, אומר, סוגר את זה, שם בכיס, מצלצל שלום, מדבר, מה, הבאתם איזה... אתה מצא, ברוך השם, ברוך השם, זה 5,000 דולר, שלפני 5 דקות לקחתי מגמר, לפני 5 דקות לקחתי, אשריך, תבורך, איפה אתה נמצא? אנחנו כבר באים לאסוף את זה. אומרת הגמרא, אני שמצא ארנק ומחזיר אותו,
הקדוש ברוך הוא מכריז עליו בכל יום. עשיר שמעשר פירותיו בצנעה, בדרך כלל הם אוהבים לעשות רעש וצלצולים, נותנים כסף, שעשים הודעות, ברוך הבא, הגיע עשיר מזה, נותן ברוך השם, ברוך השם, משבחים אותו מכל הכיוונים. עושה את זה בצנעה, הקדוש ברוך הוא מכריז עליו. כותב הענף יוסף, יש כאן שלוש דוגמאות, לתאוות הגוף, לתאוות הממון ולתאוות הכבוד. שלושה דוגמאות. רווק הדר בעיר ואינו חוטא, תאוות הגוף, שומר על עצמו. אני רוצה את הכסף הזה בשביל להתפרנס ולא משתמש בו אלא מחזיר את העבדה, הוא מתגבר על תאוות הממון. עשיר שמעשר מעשרות בצנעה, יש לו תאוות הכבוד, הוא רוצה פרסום, הוא נמנע מזה, הוא מתגבר על שלושת התאוות. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. מה זה משנה אם אתה נמצא במקום שאתה עובד ואתה יכול לגנוב כסף בלי בעיה? ויש מקומות כאלה. הלא כרגע עולה לי בראש איפה שאתה יכול לסחוב, אבל... איפה? בעירייה? מה יש בעירייה? לא יודע, סופר. לא. אומר הבן אדם, אדם עובד בסופר. הוא ברוך השם, עובד בסופר, יכול לקחת כל פעם איזה כמה מוצרים בתוך התיק וללכת. מטבח של ישיבה, כל אחד והדוגמאות שלו, כל מקום שאתה יכול לבוא לסחוב, אתה לא סוחר. אדם שעובד בחנות צעצועים ולא לוקח צעצועים, אדם שעובד בחנות בשר ולא לוקח בשר, כל אחד שיכול לקחת ולא לוקח, שומר על הידיים שלו, שחס וחלילה לא ידבק לו כסף לא קשר לידיים, הוא אדם שמתגבר כל יום. אז למה צריך להכריז על אני שמצא אבדה ומחזיר אותה? זה הרי כסף לא שלו. אם הוא ייקח את הכסף הזה וישים אותו בכיס, הוא גנב ככל הגנבים. אז נכון, יגידו לך, תשמע, אבל זה בא אליו ביתר. זה לא כמו אחד שנמצא בחנות, והוא פחד מהמצלמות, והוא פחד, והוא מסתכל מתי מחמים את המצלמות יגנוב. כאן הגיע לביתר, הוא מצא את זה כאן, יצא מבית הכנסת, מצא את זה. אז לכאורה, יש כאן איזה מימד שהגיע לביתר, אז יש לו יותר תצדיקי לומר, זה שלי. אבל למעשה אדם שלוקח כסף שלו שלו, הוא גנב ככל הגנבים. מה השבח הגדול של אני שמתגבר על הניסיונות שלו ולא גונב? מאשר אני שעובד לפרנסתו בחנות, עובד בחנות בשר, בשבילו לקחת מגש אחד עם כנפיים או מגש אחד עם שוקיים לארוחת צהריים, זה פרנסה טובה. והוא יכול לקחת, אין בעל הבית, הוא משאיר אותו שם בחנות עם משכורת של 3,000 שקל, ונותן לו אפשרות, הוא יכול לקחת, אף אחד לא רואה אותו. ומתגבר על זה, למה הקדוש ברוך הוא לא מכריז עליו בכל יום? למה הכרזה דווקא על מי שמשיב אבדה? השאלה היא לא כל כך קשה, אבל בכל אופן, כשרוצים לייצב דבר, זה תוספת לשאלה. השאלה האחרונה במקבץ הזה, היא שאלתו של רבי יוסף אנגל. רבי יוסף אנגל בליקוטי הש"ס, כותב רבי יוסף אנגל בגיליוני הש"ס, מסכת ראש השנה, דף למד א' עמוד א', כותב דבר נפלא ביותר. תימה, הוא שואל, הגמרא במסכת בבא מציע בדף כ"ח עמוד ב' אומרת, תנו רבנן, בראשונה כל מי שמצא אבדה היה מכריז עליה שלושה רגלים. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה בירושלים אבן הטוען, היו עומדים עליה ומכריזים עליה שלושה רגלים. פסח, שבועות, סוכות. ואחר הרגל האחרון, אחרי סוכות, שבעה ימים, כדי שילך שלושה ויחזור שלושה ויחריז יום אחד. משחרב בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו, התקינו שיהיו מכריזים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. אומרת הגמרא, מאז שנחרב בית המקדש, אין יותר אבן הטוען. אז איפה מכריזים? בבית המדרש. אדם הולך, איפה מכריזים? מה מכריזים? מתי מכריזים? זה כבר שאלות הלכתיות שאני לא נכנס עכשיו מתי מכריזים. אלה הדברים שכתובים בגמרא. שואל רבי יוסף אנגל דבר נורא. בש"ס הבבלי מובאים עשרות פעמים המילים משחרב בית המקדש. מופיע רק בגמרא במסכת ראש השנה כמה וכמה פעמים. בוא נמנה את ראש השנה. יום טוב של ראש השנה שחל להיות בשבת. במקדש היו תוקים אבל לא במדינה. משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי שיהיו תוקים בכל מקום שיש בו בדין. משנה במסכת ראש השנה, דף למד. בראשונה היה הלולב ניטל במקדש שבעה ובמדינה יום אחד.
משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי שילוליו ניטל במדינה 7 ימים זכר למקדש. מראה בראש השנה למד, משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי שמקבלים עדות החודש כל היום כולו, ועוד כהנה בגמרא במסכת סוטה, בגמרא במסכת סנהדרין, מלא מקומות. שואל רבי יוסף אנגל שאלה, באף מקום בש"ס לא כתוב משחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. הפעם היחידה שכתוב משחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו זה בנושא של השבת אבדה. זה הפעם היחידה שכתוב משחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. שואל, אם כך כתוב השכתוב בכל מקום, בכל תקנה שרבי יוחנן בן זכאי, משחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו, למה בחר התנא שם במקום היחידי בכל הש"ס שכתוב משחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו? שאלתו של רבי יוסף אנגל שאלה נפלאה ביותר, והוא עונה תשובה, ונביא את התשובה שלו עם תוספת של המהרש"א. ישנה גמרא במסכת מכות, בעמוד האחרון של מסכת מכות, כ"ד עמוד א' למטה, אומרת הגמרא, אמר רב, משתפינה מהיקרא, אני מפחד מהפסוק הזה. מאיזה פסוק אני מפחד? ועבדתם בגויים ואכלה אתכם ארץ אויביכם, פסוק שמופיע בכללות של פרשת בחוקותיי. ועבדתם בגויים, אתם תעבדו בגויים, ואכלה אתכם ארץ אויביכם. אמר רב, אני מפחד מהפסוק הזה, אנחנו נאבד בתוך הגויים, הקדוש ברוך הוא יפזר אותנו בתוך העמים, נתערבב בתוך העם, ואכלה אתכם ארץ אויביכם. אני מפחד מהפסוק הזה. מה תקיף לה רב פופה? שואל אותו רב פופה, מה אתה מפחד? דילמה כאבדה המתבקשת, אולי זה לא יהיה כמו אדם שאיבד שעון ונסע על זה מכונית ונעלם. אין שום דבר, הלך השעון, נדבק בתוך המרצידס מלמטה ואין יותר שעון. נגמר. זה אבדה שאיננה מתבקשת. השעון לא צועק, השעון לא משמיע רעש, נאבד ואיננו. דילמה כאבדה המתבקשת. אולי מה שכתוב בפסוק ועבדתם בגויים, הכוונה שנאבד כמו ששה נאבד. איך זה נאבד? אומר דוד המלך בתהילים, מזמור קוף למיטט, באות תף, תהיתי כסה עובד בקש עבדך. הסה, אומר הפאפה, ברגע שהוא נאבד, הוא רואה שהוא לא נמצא בעדר, מה הוא עושה? עושה מה? הוא מחפש את הבעל הבית שלו. הבעל הבית רואה שאחד חסר, לוקח חליל, שר לו עד שהוא שומע את הקולות של החליל, מתחיל לרוץ. הבעל הבית מחפש את הסה, והסה מחפש את הבעל הבית. למה אתה חושש מה שכתוב ועבדתם בגויים? אולי לא נהיה כאבדה שאיננה מתבקשת, ארנק שנפל או שעון שנפל או עד שנפל. נהיה כמו אבדה מתבקשת, שא מבקש את עצמו, שנאמר תהיתי כשא עובד בקש עבדך. בא המהרש"א במסכת מכות ואומר דבר נפלא ביותר. הגמרא במסכת בבא מציעא בדף כ"ז דנה הגמרא למה כתוב שור באבדה, למה כתוב חמור באבדה, למה כתוב שה באבדה, ולמה כתוב סגלה באבדה. ואחרי כל זה כתוב בכל אבדת אחיך. שמה אתה צריך את הכל? בא רובה בגמרא, אז המשנה שם שאומרת, אומרת, אף סמלה הייתה בכלל כל אלה. מי שמכיר את הגמרא, למד אותה ודאי בצעירותו כמה פעמים. או מגיעה הגמרא אחרי מסע ומתן שלם לאורך העמוד, מגמיעה הגמרא למסקנה, שהשה הוא מיותר. מהסה אין מה ללמוד. אומרת הגמרא, דסדה כתבה בפרשת אבדה לכולה על מקשיה, דלא יצריך עלי. הסה מיותר, אומרת הגמרא, אין מה ללמוד מהסה. כותב המהרש"א, ואני רוצה לומר בדרך צחות, מה דרך צחות? כתוב בפסוק, תהיתי כסה עובד בקש עבדך. אומר המהרש"א, תהיתי כסה עובד. כמו הסה שנמצא בפרשת האבידה, שאתה לא יודע למה הוא נכתב. אומר המהרש"א, הסה האמור בפרשת האבידה לא הצריכה לביקרו, אבל הוא רומז לדבר מיוחד. על מה הוא רומז? על סה בזורה ישראל, הם הסה דאבידה. והקדוש ברוך הוא בעליו של אותו סה, עם ישראל נקרא בשם סה, שנאמר, אתם צוני צון מריתי אדם אתם. בני עדות אשכנז יגידו בראש השנה וביום הכיפורים, אנו צונך ואתה רואינו, אנחנו הצון ואתה רואה, ואנחנו נהיה כאבדה המתבקשת, שנאמר תהיתי כסה עובד בקש עבדך. אם ככה אין לימוד מסה, לא לומדים שום דבר. אומר המהרש"א, אני אגיד לך מה לבא לרמוז, שהקדוש ברוך הוא יחפש אותנו כמו סה עובד, אנחנו נהיה כעובדים והקדוש ברוך הוא יחפש אותנו.
אז למה הקדוש ברוך הוא כתב שה? השה הצריך עלי למה? ללמד שהקדוש ברוך הוא ישיב אותנו מהגלות. עד כאן דברי המרשו. בא רב יוסף אנגל ואומר תשובה נפלאה. מה? גולה? אחד? רק תרשה לי לשתות, בסדר? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יום ודברו. כן. אז היית צריך, הוא אמר גנבת 199. היה בתוך המתיים. לא מצא? והחזרת לו. ברוך השם. והחזרת. ברוך השם. טוב מאוד, ברוך השם. אז עליך הקדוש ברוך הוא מכריז. בכל יום, אדם שמוצא עבדה ומכריז אותה, הקדוש ברוך הוא מכריז. טוב, מה עושה בן אדם במקווה עם 200 דולר? זו עוד שאלה. טוב, נשאיר את זה למועד אחר. עד כאן. דברי המהרש"ו. בא הגאון רבי יוסף אנגל ואומר דבר נפלא. למה המקום היחידי שהתורה כותב, שהגמרא כותבת, מי שחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו? אם כתוב במהרש"ו שסה שכתב רחמנא למה לי, בשביל מה זה כתוב? אומרת הגמרא, דלא הצריך עלי. אומר המהרש"א, למה הקדוש ברוך הוא כתב את זה? כי הסה הזה בא לעורר על כנסת ישראל שנאבדה בגויים והקדוש ברוך הוא יחפש אותה, מצוות השבת אבדה. אומר רבי יוסף אנגל, עכשיו תבין טוב מאוד מה כתוב בגמרא. מי שחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו, מצוות השבת אבדה, זו מצווה שמעוררת את עניין בניית בית הבחירה. ברגע שבן אדם מחזיר אבדה, זה מעורר בשמיים את הדברי השבח והכילוס לעם ישראל. הם מחזירים אבדה. ריבונו של עולם, כנסת ישראל נאבדת בגויים. אם עם ישראל מחזיר אבדה, אז אתה נוהג עם עם ישראל במידה כנגד מידה. אז תחזור בחזרה, ריבונו של עולם, לבית המקדש. יוצא שמצוות השבת אבדה מעוררת בשמיים את הרחמים על בניית בית הבחירה. אומר רבי יוסף אנגל, מדוקדק היטב מה שכתוב פה. מי שחרב בית המקדש שיבנה במהרה בימינו, התקינו שיהיו מכריזים בבתי הכנסיות. מה נכנס שיבנה? כי המצווה הזאת מעוררת את בניין בית הבחירה. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, מה רבי חנינה בן דוסה מגדל את העיזים, ומה רבי פנחס בן יאיר מגדל את השעורים, בשביל מה? אם המצווה הזאת, ככל שמהדרים בה יותר, זה מעורר יותר רחמי שמיים לבניין בית הבחירה, אתה מבין מה ההכרזה? עם העני הזה שיש לו כל הזמן ספקות להחזיר את האבדה או לא להחזיר את האבדה, האבדה הגיעה לידיו בישרות, הוא מצא אותה, הוא לוקח את ה$5,000 סתם בכיס, בשבילו זה חיים, הוא מחזיר בחזרה ומקיים מצוות השבת אבדה, הקדוש ברוך הוא מכריז עליו. מה ההכרזה? בית המקדש ייבנה בזכות מה? בזכות השבת אבדה הזאת, אני אשיב בנים למקומם. עם אלה הדברים, רבותיי, נוכל אולי לומר דבר שאומנם לא קשור לעניין, אבל נקשר אותו. מיד לאחר מצוות השבת אבדה, יש הפסקה של מצווה אחת, ומיד אחרי זה יש מצווה של כאן ציפור. כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך. אפרוחים או ביצים, והם רובצת על האפרוחים או הביצים. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. אומרת הגמרא במסכת ברכות, כל האומר הקדוש ברוך הוא רחמן, עד כאן ציפור יגיע רחמך משתקים אותו, כי מצוותיו של הקדוש ברוך הוא הם גזרות ולא רחמים. כתוב בזוהר ברות, ברגע שאדם רואה יונה רובצת על הביצים או על האפרוחים, לוקח מקל ומגרש אותה אחר הצהריים או בערב, מתי שהאם רובצת, כי במהלך היום רק הספרים הם הרובצים, כמו שכתוב, רק לעת ערב מתחלפים ובאה יונה, הוא שם מקל שם במהלך אחר הצהריים,
מגיע החשיכה, נותן מכה ליונה ומשלח אותה. היונה בורחת, לוקח את הביתים או את ההפוכים והולך. היונה חוזרת ורואה שהקן שלה ריק. כתוב בזוהר הקדוש, היא רוצה להתאבד, הוא פורצת בבכי. ריבונו של עולם, לקחו לי את הילדים. ריבונו של עולם, היה לי ילדים בקן, לקחו אותם. ומיד מתעוררת מידת הרחמים בשמיים, כותב הזוהר, שהקדוש ברוך הוא אומר, כנסת ישראל, היה להם בית המקדש, והקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו עליהם, מבחינת אמא שרובצת על האפרוחים או על הביצים. באו הגויים, זרקו אותנו מהקן, שלחו את הקדוש ברוך הוא מהקן, ולקחו את היונים, לקחו את כנסת ישראל שנמשלה ליונה, לקחו את הגוזלים איתם. ובאותו רגע שהיונה בוכה, כנסת הקדוש ברוך הוא מידת הרחמים שלו מתעוררת לגאול את ישראל. יש פיוט שאומרים אותו, רק בני, מי שאומר פיוטים, יש פיוט לפרשת סדר היוצרות, אומר שם הפייטן, כן ציפור למרום הרים. אומר המבאר, כתוב פסוק בתהילים במזמור י' א', נודי הריכם ציפור. אנחנו קוראים את זה נודי, אבל כתוב בפסוק נודו. הכתיב הוא נודו והקרי הוא נודי. אומר המדרש במשוחרתו בתהילים מזמור י' א', אמר רבחה, בשעה שגלו ישראל היו עומות העולם שמחים להגלותם במקומו. נודי אין כתיב כאן, אלא נודו. אמר רבחה, כלפי מעלה וכלפי מטה אמרו. כלפי מעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא שנאמר, כציפור נודדת ממקינה, כן איש נודד ממקומו. ואין איש אלא הקדוש ברוך הוא שנאמר השם מלחמה, איש מלחמה. ואין מקומו אלא בית המקדש, שנאמר זאת מנוחתי עד אי עד. כשמשלחים את היונה מהקן, זה מעורר מידת רחמים בשמיים. הנה, שלחו כביכול את השכינה משם, שגרשו את הילדים והחריבו את בית המקדש. אם מידת השבת הבידה מעוררת את עניין להשיב בנים לגבולם, להשיב את הילדים חזרה לירושלים, ודאי שמידת שילוח הקן מצטרפת לזה, ולכן נשמחה פרשת שילוח הקן לפרשת השבת הבידה. רבותיי, עד כאן ההקדמה לנושא שאנחנו רוצים לדבר. אני רוצה להיכנס לנושא נוסף, ואני חושב שאם יהיה לנו תועלת מהנושא הזה, השגנו הישג עצום לקראת ראש השנה. אני חושב שאין מתנה יותר יפה מהגילוי הזה שאני רוצה לומר. בספר נתן דעת, ראיתי מה שכתוב בבעל הטורים. בספר נתן דעת, הוא מביא מה שכותב בעל הטורים בפרשת משפטים. בפרשת משפטים כותב בעל הטורים, שלוש מקומות כתוב בתנ"ך את המילה טועה. הפעם הראשונה כתוב אצל יוסף, והנה טועה בשדה. הפעם השנייה בפרשת משפטים, כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, השף תשיבם לו. הפעם השלישית בספר משלי, אדם טועה מדרך השכל. כותב הספר נתן דעת, יש שלושה סוגים של אבדות. אבדת ממונו של אדם, אבדת גופו של אדם, ואבדת נפשו של אדם. יש בן אדם שאיבד שור או חמור, יש בן אדם שהוא עצמו נאבד בדרך, הנה טועה בשדה, אמרנו נשכב בקרמים, טעה בדרך. האבדה הכי חמורה זה מה שכתוב בספר משלי, אדם טועה מדרך השכל. הוא לא טועה בכביש, הוא טועה בדרך. הוא ירד מהמסלול של אברהם, יצחק ויעקב, עזב את המסלול הזה, והוא טועה בדרך, הלך למסלול אחר לגמרי. הוא החמור ביותר מכל האבדות שיש לנו עד עכשיו. האור החיים הקדוש בפרשת השבוע לומד כך את הפסוק, כי תראה את שור אחיך או את ציון ידחים, כותב האור החיים, שור אלה בני אדם שמתנהגים כבהמות, אבל שייכים לאחיך, הם שייכים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם אחיך, למה? כי כתוב למען אחי ורעי, וכתוב בשיר השירים, פתחי לי אחותי רעייתי. הקדוש ברוך הוא מבחינת אח,
אומר הקדוש ברוך הוא, בני אהוביי, אם תראו בן אדם שמתנהג כשור, אבל הוא שה שלי, ואתם צוני צון מריתי אדם אתם. הוא שייך לילדים שלי, אבל הוא טועה בדרך. השב תשיבם לאחיך, תחזיר לי אותם. ואם אתה לא יודע איך להחזיר אותם, תביא אותם הביתה, תכניס אותם לבית המדרש. נצטבינו בתורה ציווי שלישי, חוץ מהשבת ממון, וחוץ מטעות אדם. רבותיי, יתחילו שנת הלימודים בעוד 20 יום, 10 ימים. 1.5 מיליון ילדים לא יודעים בכלל מי זה הקדוש ברוך הוא. לא יודעים לומר שמה ישראל. 1 מיליון שיים נידחים שלא יודעים בכלל שיש קדוש ברוך הוא בעולם. הקדוש ברוך הוא מתחנן אלינו. אם תראה את חמור אחיך או את ציון נידחים, השב תשיבם, תחזיר לי אותם. רבותיי, החופץ חיים יש לו מאמר שנקרא חומת הדת. בחומת הדת בחלק ג' מדבר החופץ חיים בהרחבה גדולה. כותב, מזה תוכל להתבונן מפרשת השבוע. אם חסה התורה על ממונו של ישראל, אפילו על חמורו או סיו שטעה והחיק מן הדרך, והוא צריך עמל רב כדי להטותו הדרך, כל שכן כמה צריך לרחם על נפש הישראלי שטועה מן הדרך, אפילו מצטרך עמל רב להראות להשיבו אל הדרך, הוא חייב. ואמרו חז"ל, השב תשיבם אפילו 100 פעמים. כותב החופץ חיים, רוב האנשים הם לא לאחיס, רוב האנשים טועים בדרך, הם פשוט לא יודעים, הם ממש כסה עובד שיכולים לחזור בנקל חזרה אל הדרך. כותב החופץ חיים דבר נורא, אם אדם רואה מישהו שטובע בנהר, הוא לא יודע לשחות, אתה לא יודע לשחות. אתה רואה אותו טועה, הוא צועק, הצילו, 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 עם ידיים ככה. יש שם לידך אחד, ברוך השם, אטלט, שחיין 100 מטר פרפר. הוא יודע משהו, גם פרפר, והוא שוחה משהו. תעשה טובה, קפוץ, אומר, אני לא קופץ בלי כסף. תן לי כסף. כותב החופץ חיים, אתה מצווה לשלם לו כדי להציל את ההוא. אומר החופץ חיים, לשלם לו להציל את ההוא, להציל את הגוף. אם אתה לא יודע להשפיע על אחרים כי אתה לא עילג, לא יכול לדבר, תשלם כסף כדי שאחרים ידברו. יש תנועת הידברות שמפיצה את דבר השם. יש תנועת ערכים שמפיצה את דבר השם. אתה לא יכול, תשלם כסף שיצילו אחרים. אתה לא יכול להגיד, אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא מצווה, לא תוכל להתעלם. אל תתעלם מהילדים שלי. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על שני חז"לים. ושני חז"לים האלה אולי ייתנו לנו מפתח מה אנחנו חייבים לעשות. גם מי שלא יודע לשכנע, דבר אחד ודאי הוא חייב לעשות, להתפלל. אנחנו בכל בוקר מזכירים בברכת התורה, אנחנו לא שמים לב מה אנחנו אומרים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי כל עמך בית ישראל. על מי אתה מבקש? על כל עמך בית ישראל, על אלה שלומדים בתיכון באות, על אני לא יודע, תיכון חדש, תיכון ישן ותיכון בינוני. אתה רואה אותם, עליהם אתה מתפלל שהקדוש ברוך הוא ידאג שיהיו כולם יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, שידעו מי אתה. אתה לא יכול להגיד זה אני לא יכול, אתה חייב להתפלל. רבותיי, כותב הרב אליושי בספר שלו על ראש השונה, התפילה של ראש השונה, מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. זו הבקשה. על זה אתה מבקש, שכל אחד ידע מי זה הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בוא נלמד סוגיה לא קשה, סוגיה שכולנו מכירים, ונלמד ממנה ונשאל את עצמנו אם האם אנחנו עושים אותו דבר. תרשו לי ללמוד איתכם גמרא שכולנו מכירים. הגמרא נמצאת במסכת בבא מציע בדף פ"ד. רבי יוחנן הלך לרחוץ בירדן.
אחת בירדן, יום כזה, 35 מעלות חום, בצל, ירד דיחוס בירדן, הוריד הבגדים, נכנס לירדן. הוא נמצא בתוך המים, הוא רואה אחד, עושה לו אתלטיקה קלה. מגדה אחת של הירדן לגדה השנייה. הופ, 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 הופ. קופץ, אני לא יודע מה הרוחב של הירדן, 4-5 מטר בן פורת יוסף, קופץ מצד אחד לצד השני, רבי יוחנן מסתכל, הוץ, הוץ, חופץ, מסתכל עליו, ברוך השם, צועק לו רבי יוחנן, חילך לאורייתא, כזה זינוקים מקום למקום, אתה את הכוח שלך צריך להכניס בתורה, אתה מתאים להיות ראש ישיבה, תקפוץ מסוגיה אחת, הסוגיה השנייה, תדע, הכל יתחון הרים זה בזה, חילך לאורייתא, אומר לו, אותו בן אדם שהיה ראש העבריינים, אומר לו, אתה יופייך לנשים. הגמרא קודם אומרת שרבי יוחנן היה מהשפירי די ירושלם, היה מהאנשים הכי יפים שהיו בטבל. אומר לו, היופי שלך מבוזבז, היופי שלך צריך ללכת לנשים. אומר לו רבי יוחנן, אם אתה חוזר בך, אני נותן לך את אחותי יותר יפה ממני. אומר לו הבן אדם, אני חוזר, אני חוזר, קביל לי עליי, אני מקבל על עצמי לחזור. אומרת הגמרא, אבל שאמר קביל לי, הוא היה בצד הזה של הירדן, המכנסיים שלו היה בצד השני, הוא בא לעשות הופ, נפל בתוך המים, לא הצליח לקפוץ, רק נהיה חרדי, אין לו כושר גופני. זהו, לפני שתי דקות עשית הופ, הופ, פתאום טק למים. קביל נעלי, קיבל עצמו עול מצוות, באותו רגע תש כוחו. ראיתי במפרשים שאומרים שזה היה הראיה לרבי יוחנן שהקבלה אמת. הוא לא אמר קביל נעלי, יתחתן איתה ואחרי זה ייקח אותה ויחטוף אותה לקולומביה. מי אמר שהוא יתחתן איתה ויחזור בתשובה? הוא אומר, זה היה הראיה שקבלה אמת. למה? כי כתוב במגילת רות, ותרא כי מתאמצת היא ללכת ותחדל לדבר אליה. אם היא ראתה שקשה לה, היא אמרה, סימן שהיא מחבלת באמת. שמעתי פעם ממשגיח גדול אמר, חיים רוחניים זה כמו אופניים. אם אתה מרגיש שקשה לך, סימן שאתה בעלייה. אם קל לך, סימן שאתה מדרדר. אם אתה עומד במקום, אתה נופל. אמר כלל, אם מתאמצת, סימן שבאמת היא מתכוונת ברצינות. אמר רבי יוחנן, אם הוא קופץ מגדה אחת לשנייה הלאה, סימן שהוא לא קיבל לבול תורה. אבל אם נפל, סימן שקיבל קבלה, זהו, כבר נתחלש על הרגע. עד כאן הגמרא הזאת. הגמרא במסכת בבא מציע דף פ"ה עמוד א'. מספרת הגמרא שרב פאפה היה נשבע, כשהוא היה נשבע, הוא אמר שאם זה לא נכון, יקברו הבנים שלי. זה הנוסח השבועה שלו. ואומרת הגמרא שבאמת מתו הילדים שלו. רבי הגיע לעירו של רבי טרפון ושאל, תגידו, יש מישהו מהילדים שלו? אמרו לו, אין לו ילדים. מה יש לו? יש לו שתי בנות, לבת אחת יש בן. שואל רבי, ומה עם הבן הזה? אמרו לו, יותר טוב שלא תשאל. שם ירחם. ידרדר לתהום נשייה. רחמנא ליצלן ירד לזנות. רחמנא ליצלן. תקראו לו, אומר רבי. הוא בא והוא שואל אותו, תגיד, אתה רוצה לחזור בתשובה? הוא אומר לו, למה, מה קרה? אם אתה חוזר בתשובה, אני נותן לך את הבת שלי. אתה תתחתן עם הבת של רבנו, של רבי. יש מחלוקת בגמרא, אם הוא התחתן איתה או לא, לא ניכנס כרגע לסוגיה. רבותיי, תרשו לי לשאול עם יד על הלב את כל הנוכחים היושבים כאן. אתם יושבים ליד נחל הירקון. פה לא רחוק. הירקון כמה? 4 מטר. עומד מישהו, ברוך השם, יש לו כאן ציור של נשר, כאן יש לו ציור של אריה, יש לו את כל המשנה של רבי יהודה בן תימא, ברוך השם. קופץ מגדה אחת של הירקון לגדה השנייה. ואתה יושב שם בין הזמנים, יושב עם גמרא, יושב אתה רואה אחד, הופ, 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 מהצד השני של הירקון. והוא מהחברים של האגודה בפרדסקת, יש שם כמה אגודות. הוא יושב ראש האגודה.
ואתה רואה אותו עושה קשר, הוא צריך לדעת על איזה מרזב לעלות. אז הוא מתאמן. אומר, תשמע, חי לך לאורייתא. אתה מתאים להיות ראש ישיבה. קביל נעליי. אתן לך את הבת שלי לאישה. תגיד, מי מאיתנו היה מוכן לתרום את הבת שלו? לנישואים עם אחד שכל המשנה של רבי יהודה בן תימא על הגוף שלו. אני שואל, שאלה. אני שואל, מישהו היה מוכן לעשות את זה? רבי יוחנן אומר, אם אתה חוזר בתשובה, אני נותן לך את אחותי. שאלת את אחותך אם מוכנה להתחתן איתו? שאלת את אחותך? אולי תחזור הביתה ותגיד לאחותך, שמי, מצאתי אחד קופץ מגדה אחת לשנייה, מתאים לך משהו. יש לו שרירים כמו לרב בריח. משהו. אבל הוא אמר שהוא חוזר בתשובה. משהו מתאים לך, ענבי הגפן, ענבי הגפן. אם אחותו תגיד, יכול להיות שענבי הגפן, אבל שיחפש גפן אחרת. לא איתי. אומר רבי יוחנן, אני לוקח את האחריות. אחותי תתחתן איתך. אני לא נכנס לסוגיה. את כתוב בחדל שאסור להשיא אדם לעם הארץ. כי מי שמשיא אדם לארץ, כי מליחו לפני הדוב, אומרת הגמרא. בלי הסוגיה הזאת. איך לקח על עצמו רבי יוחנן לקחת להחזיר אדם שהפך להיות ריש לקיש הידוע רבי שמעון בן לקיש? אם כבר מזכירים אותם, כדאי להזכיר את דברי המדרש. מופיע במדרש בפרקת רב לזר פרק מ"ג, כתוב במדרש, אולי כדאי לקרוא אותו בפנים. בואו ראה כוחה של תשובה מרבי שמעון בן לקיש, שהיו הוא ושני רעיו גוזלים וחומסים כל אשר יעבור עליהם בדרך. מה עשה? הניח לשתי רעיו שודדים בהרים, ושב לאלוקי ישראל בכל ליבו, בצום, בתפילה, והמשקים ומערים לפני הקדוש ברוך הוא. והיה עוסק בתורה כל ימיו ובמתנות עניים, ולא שב אל מעשיו הרעים עוד, ונחרץ את תשובתו. וביום שמת, מתו שני רעיו השודדים בהרים, ושמו את רבי שמעון בן לקיש חלק החיים ולשני רעיו בשאול תחתית. אמרו שני השודדים לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש משוא פנים לפניך. זה היה שודד עמנו בהרים והוא באוצר החיים, ואנו בשאול תחתית. אמר להם, זה עשה תשובה בחייו ואתם לא עשיתם. אמרו לו, תן לנו, נעשה תשובה. אמר להם, תשובה עד יום המוות. אחרי יום המוות אין תשובה. זה ריש לקיש. רבותיי, מי מאיתנו היה עושה את המעשה הזה? חשבתי, ואני חושב שזה אמת, מצאתי מעין זה בכתבי רב שמחה זיסי לזיו מכלם. יש פסוק שמופיע בפרשת וישלח. בשעה שיעקב התכונן למפגש עם עשיו, הוא התגונש למפגש עם עשיו, הוא חילק את המשפחה שלו. הוא חילק את המשפחה, את לאה וילדיה הראשונים, ואת רחל וילדיה האחרונים. שואלים חזל, ודינה איכן הייתה? איפה דינה? אומרים חזל, שם אותה בארגז. שם אותה בארגז. למה? נתן תיבה, נטל אותה בתיבה, כדי שלא ייתן בה עשיו עינו. אמר, זה מה שחסר לי, ראה שיש לי בת, יבוא אליי יעקב ואומר, שמע, הבת הזאת מתאימה לי, אני רוצה להשתדך איתה. שם אותה בארגז, מה שבטוח. עשה שני חורים בארגז, תוכל לנשום עד אחרי המפגש. נגמר המפגש, נפרדו. הוא הולך לאדום ויעקב הולך לארץ ישראל. התחנה הראשונה, שכם. קונה שכם במאה כסיתה ומתחיל להקים שם את הבית שלו. ביום הראשון שיוצא דינה החוצה, תופס אותה שכם בן חמור וחוטף אותה. אומרים חז"ל, אני מקריא את לשון חז"ל במדרש, אומרים חז"ל, ודינה היכן הייתה? נתנה בתיבה ונעל בפניה שלא ייתן בה עשיו את עיניו. לפיכך נענש יעקב, שמנעה מאחיו שמא תחזירהו למוטב, ונפלה ביד שכם. אומר המדרש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מנעת חסד מאחיך, היא נשאת לאויב. לא ביקשת לעשייה למהול, היא תנסה לערל. לא ביקשת לעשייה דרך היתר, היא נשאת דרך איסור. הדרישה מיעקב אבינו, יש לך בת שיכולה להחזיר את עשיו בתשובה, בבקשה תחתן אותה עם עשיו.
אמר רבי יוחנן, אם להחזיר את עשיו בתשובה, נדרש יעקב, נדרש יעקב לחתן את דינה עם עשיו. אני אומר רבי יוחנן, כדי להחזיר את איש הקיש, אחותי תתחתן איתו. אומר הפאפה, כדי להחזיר את הנכד של רבי טרפון, הבת שלי תתחתן איתו. אני בטוח שאחותי תעשה את זה בשמחה, כדי להחזיר יהודי לחיק אבותיו. כדי להחזיר שור טועה ושה טועה בחזרה אל האבא. הבאתי את כל זה רבותיי בשביל משפט אחד, ובזה נסיים. מצאתי דברי תוכחה נוקבים בספר שנקרא מעיין בית השואבה. הספר הזה כתב אותו רבי שמעון שבוב, ואני רוצה להשתמש בדברים הנוקבים שלו. אנחנו כולנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשה, מבקשים בקשה בכל נפילת אפיים, נבקש בקשה בימים הנוראים, נבקש בקשה, כל הזמן מבקשים את הבקשה. ריבונו של עולם, אל תתעלם מתחינתנו. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שאנחנו מתחננים לפניך, אל תתעלם מתחינתנו. הנוסח של בני עדות ספרד, אל תתעלם, אבל זה הנוסח. ישנו פיוט שאנחנו אומרים אותו בידיד נפש אב הרחמן. אנחנו אומרים בהתרגשות רבה, וחוסנה ואל תתעלם. ריבונו שם, תחוס עלינו, אל תתעלם. עומד אדם, ריבונו של עולם, מתפלל, מתפלל, מבקש, מבקש, מתחנן, מתחנן. ריבה הקדוש ברוך הוא כביכול נעל שערים, לא עונה, אין. עומד אדם, ריבונו של עולם, חוסנה, חוס עליי, אל תתעלם. הוא מבקש, ריבונו של עולם, אל תתעלם מתחינתנו. והקדוש ברוך הוא כביכול לא שומע את התחינה, לא סופר אותו בכלל. ריבונו של עולם, למה? למה? כותב הרב שבו בספר שלו מעיין בית השואבה, הקדוש ברוך הוא אומר לך, ידידי חביבי שם למטה, ביקשתי בתורה, אם תראה את שור אחיך או את ציון ידחים, אם אתה רואה את הילדים שלי, הכבשים שלי, הולכים בדרך, לא דרך, טועים בדרך והולכים שלא בדרך הישר, לא בדרך שמירת המצוות, הם טועים בדרך, אני מבקש ממך, לא תוכל להתעלם, תחזיר אותם אליי. אני מתחנן לפניך, אל תתעלם מהם. אומר הקדוש ברוך הוא, כתבתי בתורה פעמיים, לא תוכל להתעלם. פעמיים לא תוכל להתעלם. אתה מבקש ממני שאני לא אתעלם ממך? כתוב בגמרא, שיש לפעמים שמתעלמים, מתי מתעלמים? זקן ואיננה לפי כבודו. והקדוש ברוך הוא נקרא זקן מלא רחמים. לפעמים זקן ואיננו לפי כבודו להישמע למה שאתה מבקש. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, אל תתעלם מהילדים שלי. מיליוני ילדים לא יודעים מי אני בכלל. טועים מדרך השכל, זה הטעות הכי חמורה. יש טעות הממון, עבידת הממון, יש עבידת הגוף, אבל יש עבידת הנשמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מתחנן לפניך. בקהל אתה יכול להשפיע. לקרב אנשים לדברים קטנים. קראתי דבר נפלא על מרן הרב שך, זכר צדיק לברכה. אני לא זוכר בדיוק את הפרטים, אני אומר אותם פחות או יותר. הרב שך עבר ניתוח בבית חולים. הייתה שם אחות שטיפלה בו. אחרי שהרב שח השתחרר מבית חולים, הרב שח בא אליו האחות, אמרה, כבוד הרב, אני רוצה ברכה. אמר הרב שח, ואני גם רוצה לבקש ממך משהו. בסדר. היא ביקשה את מה שהיא ביקשה, והרב שח בירך אותה. אחרי זה הרב שח אמר לה, תשמעי, אני אבקש ממך בקשה. את מעשנת, נכון? אמרה, כן. כמה את מעשנת? אמרה לו, קופסה וחצי ביום. פעם זה לא היה כמו היום, שאסור לעשן באף מקום, לכל מקום יש פינת מצורעים כזה. פעם היה כל מקום שהיית הולך, כולם היו מעשנים והיו נהנים מזה. כולם היו נהנים. גם רופאים ואחיות בבית חולים ישנו. הכניסו זה, והכניסו גם עיגולים כאלה. תוך כדי הטיפול, הוא מעשן, הוא חייב.
אז הוא מעשן, הדליק סיגריה, ובינתיים הכניס לך 8 פעמים הוא דקר, כי יש לו מלא עשן, אבל הכניס בפנים. היה מותר לעשן, פעם החזיקו שבשר מאושן מחזיק יותר זמן מעמד. כל פעם משנים את הסטטוס. אומר קשר רב שח, אומר, תעשי לי טובה. תפסיקי לעשן! כך הוא אומר לה. תפסיקי לעשן! את אישה צעירה, זה מביא מחלות, תעשי לי טובה, תשמרי על עצמך, תפסיקי לעשן. היא אמרה לרב שח שהיא מבטיחה שהיא תפסיק לעשן. אחד המלווים עוד שאל אותו, כבוד הרב שח, תגיד לה תשמור שבת, תגיד לה טהרה, מה תפסיקי לעשן? מה אתה נציג של דובק באזור? תעשן, לא תעשן, מה אכפת לך? אמר רב שח, אתה חושב אכפת לי מהעישון? אם היא מעשנת 30 סיגריות ביום, פירוש הדבר ש30 פעמים היא עוברת הלוטה והרו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אם אני אגיד אל תעשני בשבת, זה לא ריאלי. כי אחד שמעשן כל השבוע, והוא לא דתי, תגיד לו רק בשבת אל תעשן, הוא רק מי שעובר ברחוב עם ריח של סיגריה, אותו, ריח ניחוח. הוא כבר מבקש סיגריה. הוא לא יכול. אנשים שמכורים לסיגריות מרגישים רע, כמו סם, ניקוטין בוער בהם. אבל אם היא לא תעשן לא ביום ראשון ולא ביום שני ולא ביום שלישי ולא ביום חמישי, היא גם לא תעשן בשבת. חסכנו 30 פעם, לא תבערו אש. רבותיי, כמה מכרים כל אחד ואחד מאיתנו מכיר שאין לו קשר ליהדות. אנשים בקל אומר, תעשה טובה. לא מבקש לך שום דבר. אל תהיה קרקפתא דלא מנח תפילין. אתה יודע מה זה? אתה יודע כמה זמן לוקח להכין תפילין? 3 דקות על השעון, 3 דקות. עד שאתה עושה ככה עם המכונה, רבע שעה. 3 דקות! תיטול ידיים, תקשור, תגיד שמה ישראל השם אל השם אחד, תוריד. 3 דקות. תבוא לשמיים, לפחות אחד יהיה לך, לא תהיה קרקף כדי לא מנח תפילין. אתה בא, אתה אומר לו, זה עולה כסף, נכון, אני מוכן לממן לך את זה. כך תקנה תפילין, 1,500 שקל, 15 תשלומים, 100 שקל, הצלת בן אדם. ראית שור טועה שלא מניח תפילין, לפחות את הבהמה הזאת החזרת במצווה אחת. אתה תבוא בימים הנוראים, תגיד ריבונו של עולם, אל תתעלה מתחינתנו, יגיד לך הקדוש ברוך הוא, תגיד, מהתחינות שלי, אתה כן שומע? אם אתה מבקש שאני לא אתעלה מהתחינה שלך, תעשה לי חסד. אל תתעלה מהתחינה שלי, אם אתה רואה את השור שלי או את השה שלי נדחים, השב תשיבם לאחיך, תחזיר אותם לקדוש ברוך הוא. אם כך נעשה, יש דבר נפלא, אולי כבר מזכרנו, עוד נזכיר אותו, בספר ערבי נחל, הוא כותב דבר נורא, פשוט נורא. אם ראית בן אדם שמחר את הבית שלו, מחר את המכונית שלו, רוצה לעבור דירה. במקום הכסף הוא עשה טריידין. אחד נתן לו במקום זה, סק עם אבנים טובות ומרגליות. סק! אבל בבקשה, זה במקום זה. הוא הולך למקום שאבנים טובות שוות הרבה כסף. שם את זה על הקו, מחר את הווילה, קיבל 300 קילו, 30 קילו. יעלומים, הולך עם זה. אחד הולך אחריו, רואה שיש חור בסקית. כל צד, יעלום. טק, טק, טק. הולך אחריו, מבסוט. צועד, אומר, ברוך השם. הוא עוד שם קצת חול על כל אבן. טק. לשבש את הדרך. תגיד, עד שהוא יגיע לאיפה שהוא צריך ללכת ברגל, הוא יגיע עם סק בלי כלום. מה ישר שם 4 יעלומים? אם מישהו יספר לך שמישהו עשה דבר כזה, הלכתי אחרי מישהו היה לו חור בסקית, וכל היעלומים נפלו החוצה. ואני ראיתי ולא אמרתי לו, תשמע, יש לך חור בסקית. איך יחנו אותך החברים שלך? איך יחנו אותך החברים שלך? שלקחת אחד, ראית שהכל נופל, לא אמרת לו כלום. איך יחנו אותו? זהו, רק זה הכינויים שיש לכם. מנובל, גנב, מושחת, רשע, מרושע, כל הקללות האמורות בתורה שיחולו עליך. בן אדם יהודי הולך על הגב, כל רכושו, אתה רואה שזה נופל. רשע! מה אתה עושה? תגיד לו, שחור! שום דבר, הוא מבסוט שזה נוזל. כותב הער ונחל, תגיד, אתה רואה בן אדם שיצא לעולם הזה עם סק, יש בו נשמה. ואתה רואה שכל יום הנשמה שלו מטפטפת חתיכות החוצה. הוא יגמור את המסלול, הוא יישאר בלי נשמה בכלל. אין לו תקנה. תגיד, אתה מנובל, תגיד לו שיש לו חור בתקית. תגיד לו, תתעורר לפני שאתה מגיע בלי כלום. אם הוא יגיד, אני יודע שיש חור ולא אכפת לי, לא אכפת לי. אבל תגיד לו, יש לך חור, עוד מעט אתה בא לעולם הבא, לא נשאר לך כלום. אין לנו דבר יותר יקר מהנשמה.
את זה אתה הולך לאבד. אם נסתכל על השורור של הקדוש ברוך הוא ועל השא שלו ולא נתעלם מהם, הקדוש ברוך הוא ישמע לתחינותינו ותפילותינו, וכולנו ניכתב וניחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן.